שלום לכם. השבת בעזרת השם נקרא את פרשת קורח. נשאלת שאלה מעניינת. כשקורח חטא, מדוע משה לא התפלל עליו שהשם ימחה לו? מה בעצם היה פה? חז"ל אומרים, כל מחלוקת שהיא לשם שמיים סופה להתקיים, ושאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. מחלוקת לשם שמיים זו מחלוקת הלל ושמאי, ושאינה לשם שמיים זאת מחלוקת קורח ועדתו. אנחנו שמים לב, לא קורח נגד משה, קורח ועדתו. זאת אומרת, קורח בא וטוען, אני רוצה גם תפקיד. אנחנו רוצים תפקיד. אני רוצה להיות נשיא. אומר לו משה, נכון, אמנם זה התור שלך, אבל הקדוש ברוך הוא אמר לי לשים את אליצפן בן עוזיאל. מי הם עדתו של קורח? שבט ראובן. ראובן אומרים, אנחנו רוצים לעבוד במשכן, כי אנחנו בכורים. ובאמת, התוכנית הראשונה הייתה שהבכורים יעבדו במשכן. אלא מה? הם חטאו בחטא העגל. מי שלא חטא זה היה שבט לוי, ולכן שבט לוי החליפו את הבכורים. אז מה יוצא לנו מכאן? אם קורח שהוא לוי צודק, אז אתם ראובן לא צודקים. ואם ראובן אתם צודקים, אז קורח אין לו שום טענה. לכן זאת באמת מחלוקת קורח נגד עדתו, לא נגד משה. אנחנו רואים שקורח בא וטוען, כל העדה כולם קדושים. כולנו שמענו אנוכי השם ולא יהיה מפי הגבורה. כולם פה קדושים. אם כן, למה אתה משה לוקח את המלכות ואחיך אהרון את הכהונה הגדולה? למה? אנחנו יודעים שהבגד בלשון המקרא הוא נקרא כסות. למה הוא נקרא כסות? כיוון שהוא מכסה על האדם. זאת אומרת, יכול להיות אדם לבוש בבגדים מפוארים, יוקרתיים, אבל הוא בתוך תוכו אדם מושחת. אנשים יכבדו אותו בשביל הבגדים שלו. הבגדים מכסים על האדם המושחת. אותו דבר הבית. אדם יכול להיות כלפי חוץ אדם אדיב ונחמד ועוזר לכולם, אבל בתוך ביתו אדם אלים, שפל, גס רוח. מי מכסה עליו? הבית. הבית מכסה עליו. קורח שואל את משה, טלית שכולה תכלת, צריכה פתיל תכלת או לא צריכה פתיל תכלת? אומר משה, צריכה פתיל תכלת. כיוון שהפתיל תכלת הוא מזכיר לאדם את הקדוש ברוך הוא. תכלת דומה לים, ים לרקיע, רקיע לכיסא הכבוד, אז הוא מזכיר לו את המצוות. צוחק קורח ואומר, אם כל הבגד תכלת הוא לא יפתור את עצמו, פתיל אחד פותר אותו, כל הבגד לא יפתור את עצמו, לא נראה לי. למה? כי כולם קדושים, לא צריכים תזכורות. אותו הדבר הוא שואל, בית מלא ספרים, ספרי תורה, צריך מזוזה או לא צריך מזוזה? עונה משה, בוודאי שצריך מזוזה. המזוזה מזכירה לאדם מי הוא, שומר דלתות ישראל, הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מזוזה יש בה רק 2 פרשיות, היא פותרת את כל הבית. בית מלא ספרי תורה, יותר מ-275 פרשיות, לא יפתור את עצמו? אנחנו לא צריכים תזכורות. למה לא צריכים תזכורות? כי אנחנו כולנו קדושים. אתה משה בדית את כל התורה. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לתת לנו את התורה, היה אומר לנו, כשאמר גם את הדיברות, אתה ממציא הלכות. אומר משה רבנו, אם יש כל כך נתק בין קורח ועדתו לקדוש ברוך הוא, אין מה להתפלל עליו, חבל עליו. ולכן באמת משה לא התפלל עליו, ואת סופו של קורח כולנו יודעים. בואו נלמד מזה, אסור חס ושלום לערער על דברי משה רבנו שנתן לנו תורת חיים. שבת שלום ומבורך.